שיעור שני, ומפיל אהבת ריע. פעם קודמת, העיקר כדי שהמערב רצה להבין לנו, הוא שאדם בוחר במישהו, זה גילוי עמוק יותר על הקשר ביניהם מאשר אם אדם נולד לתוך קשר. ולכן הפסוק שהוא פתח איתו, שפשוט יש טעות דפוס כאן, כבר שפרחתי כל כך הרבה. הפסוק הוא ריחה וריח אביך אל תעזוב ובית אחיך אל תבוא ביום עדיך. לא יום עדו, יום עדיך. טוב שכן קרוב ריח רחוק. כלומר, שרעים לא עוזבים. גם אם זה בין דורי. אם יתקרב אבא למישהו, אז סימן שלנפש שלך יש גם כן איזו שייכות. אל החבר של האבא. כן. ולצאצאים שלו. הצאצאים של החבר של אבא? כן. לא, אם זה גם בין דורי. זה אני לא יודע. שאלה. כאילו הוא צריך לסמוך על השיקולים של האבא שהוא בחר חבר, אם זה לאורך זמן, אם זה עובד? כן, למרות שאני לא בטוח אם מהר"ל בדיוק מבליט את הנקודה של שיקולים, כמו שהוא מבליט את הנקודה של שייכות, שייכים אחד לשני, כן? אז המשפחות האלה שייכות ביחד, יכול להיות שבאמת יכלו גם דורות הבאים. אבל לא יודע כמה להתעכב על הלמייסה של זה, אבל הנקודה שהוא רוצה להביא לנו הוא שאתה צריך לבוא מרחוק, סימן שהדבר באמת שייך לך. והוא גם השליך את זה אל הגמרא, על הפסוק שלום לרחוק ולקרוב, שהקדוש ברוך הוא אומר שלום לרחוק לפני שהוא אומר בדיוק שלום לקרוב. כי אם הרחוק הגיע אליו, אז סימן שהוא באמת באמת שייך אליו. ולכן, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. מפני, עכשיו אני קורא בתוך המערב, מפני שהיה מרחוק ונתקרב, והחיבור שלו יותר. ולכך מקטים לו שלום, שהשלום הוא חיבור, וחיבור הרחוק קודם. זה היה המהלך הפעם הקודמת, וזה זה מעניין, זאת אומרת, הבאנו עוד סימוכים לזה מאישה, אשת איש, אין כל שער בשרו נטמא, אל אבי ואל אמו, כלומר, אבל שער בשרו, מי שבאמת, כאילו, התפשטות של עצמו, זאת אשתו. הרי חז"ל אומרים אשתו כגופו, כן? זאת אומרת, אם משהו משך אתכם להיות ביחד, אז הנחת היסוד הוא שהקשר ביניכם מיוסד על משהו עוד יותר פנימי, או לפחות זה יותר גלוי שזה משהו יותר פנימי ממה שבין אחים. וזה הולך להיות חשוב לנו בתוך ההבנה של גודל הקרבה שיש באהבת רע. כן, טוב, בוא נראה הלאה. ועוד יש הפרש, כן? אתם רואים? ועוד יש הפרש. כי האח נקרא מצד תולדה. אין שם אח רק מצד שיש להם אב אחד, שהוא התחלה להם. אין זה מצד עצמה. מה שמחבר אותך אל האח שלך היא העובדה ששניכם נולדתם מאותו האדם. אז האחדות שביניכם היא אחדות נסיבתית, כאילו הנסיבות האלה יצרו מצב שבו יש ביניכם אחדות. אבל שם הרעות
ומצד חיבור בעצמם. כלומר, זה עוד נושא. זה לא הנקודה הרצונית, כן? שהתקרבתי ממקום רחוק כי יש לי רצון, והרצון הזה מגלה על משהו עצמי, כן? לא, יש פה משהו אחר, שחומש שקשר אותך עם האח שלך, הקשר הביולוגי הוא מאוד חיצוני, כן? והוא לא בא ממך, זאת הנקודה. הוא לא בא ממך. אז אין כאן חיבור עצמי, כמו כששניהם באו מאב אחד. איך יותר חיבור הרעים מן האחים, כן? מעניין. כי קצת הזכרנו את זה, אני חושב, פעם הקודמת, כן? אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שבסוג האחווה שיש בין אחים, יש באמת חוויה מאוד familiar, נקרא לזה. זה מוכר, הם מוכרים, מכירים אחד את השני. אבל זה סוג קרבה שאני רוצה להוסיף, או אולי זו עוד נקודה, אני לא בטוח אם זו אותה נקודה, אבל זה סוג קרבה של דומים ש... בוא נאמר, זה פחות אהבת רע ויותר אהבה עצמית, ברמה מסוימת, כן? אחים הם שונים אחד מהשני, אבל מה שמחזיק אותם ביחד היא העובדה שיש ביניהם את קרבת דם הזאת. אז אם זה מה שמושך אתכם להיות ביחד, אז אין פה כל כך כלפי זולת. זה יותר סוג של כלפי עצמי, כן? שאני רואה בך משהו מעצמי, כן? במובן הפחות פנימי של הדבר, כן? ועוד נרצה לראות, כן? עד כמה, וזה הולך להיות נושא אצלו, עד כמה שוני משחק תפקיד באהבה. זה הולך להיות נושא. זה קשה לי, כי אנחנו אומרים שבעצם זה שהאח הוא קשור אליי ביולוגי, על ידי הדף שלו, ודרך מישהו אחר, זה המערב. אבל זה עוד סיבה נוסף. זאת אומרת, אפשר לבנות חברות עם האח, זה לא... כן, זה נשמע שזה סותר, אבל כן. אתה יפה, אתה מדייק נכון. בוא נשאל את השאלה בצורה צלולה כזאת, כן? וגם להפך, כן? אפשר לזהות בחבר שלי דברים שדומים לי. אוקיי, גם. אבל בוא לא נבלבל דברים, כי אתה שואל שאלה חשובה. העובדה שהתקרבתי לרע איננו מוכיח שהקרבה אליו גדולה יותר מהקרבה שלי אל האח. הוא לא מוכיח. כי יכול להיות שיש לי קרבה מאוד גדולה לאח. כן? זה לא... בלי קשר לזה שיש לנו קשר דם. בדיוק. זאת לא הוכחה מוכחת שהרע הוא באמת יותר קרוב מאשר האח. ככה נראה על פניו. אבל האח יכול להתחרב פעמים, היית אצל חבר שלך יותר מה שהיית אצלי. כאילו שזה סוג של קנאה כזאת אפילו, כאילו שכאילו עשה יותר כאילו תשומת לב. כי יש לו ציפייה, יש לו ציפייה לקרבה גדולה יותר, הרי אני האח שלך, כן? אוקיי, בסדר, נכון. אבל בכל מקרה... תלוי באיזה משפחה. כן. משפחה, מקשרים, אנשים שונים, זה לא משנה, זה כל אדם או משהו אחר. שאחים מוכנים... בסדר, אוקיי, בסדר, אבל אני רוצה לחזור רק להערה הזאת. האם המהר"ל יסכים שזה לא הוכחה מוחלטת, שזה רק אומר שהאפשרות של קרבה היא מאוד גדולה אצל הרע, כי זה בא ממך ולא בא מאיזה כוח חיצון? אולי גם אני כן רוצה להוסיף, אולי גם האפשרות, ונצטרך להבין אהבה, כן, זה הולך להיות הנושא כאן. אולי אפשרות לאהבה גדולה יותר, כי... עם רע? עם רע, כי בסופו של דבר, האהבה היא תנועה
מאוד עצמיית של הנפש. כלומר, אתה לא יכול להכריח אותי לאהוב. האהבה גם היא לא קורית כי אני הולך להרוויח ממך משהו, או כי אני מפחד ממך. יראה ממך יכולה לבוא בגלל שאני מפחד ממך, או ורצון להיות קרוב אליך מפני שאני הולך להרוויח ממך. אבל זאת לא תהיה אהבה. אהבה היא חייבת להיות תנועה עצמאית של הנפש שרוצה בו. ולכן יכול להיות, לא משנה כמה קרבה יהיה לך לאח, במהות הקשר הוא לא קשר רצוני, הוא קשר שנכפה. כן? היי, אבל אני נורא אוהב אותו. אין הכי נאמר, בסדר, בבקשה. אבל האפשרות לאהבת עומק מהסוג הזה שאני תיארתי בהגדרה גדולה יותר, כי זה בא ממך. אולי לזה הוא מתכוון כאן, לא... אפשר גם לאהוב את האח, ברור שגם אפשר לאהוב את האח, לא אמרנו ש... אנחנו מצווים לאהבה. אבל זה יותר מורכב. הוא כותב את זה גם, רק אני רוצה להשלים את הנקודה הזאת, הוא כותב את זה גם על המשנה, מהר"ל כותב את זה, על המשנה שמדברת על אהבה שתלויה בדבר, שהיא לא מתקיימת, לעומת אהבה שאינה תלויה בדבר, שהיא מתקיימת. ואז המשנה עושה דבר שהמהר"ל יאיר על זה. היא מביאה דוגמאות. איזו היא אהבה שתלויה בדבר, אהבת אמנון ותמר. שמיד אחרי שהוא קיבל את סיפוקו, הוא שנא אותה. ממש שנא אותה. לעומת אהבת דוד ויונתן, שהיא אהבה שאינה תלויה בדבר. שואל המהר"ל, שאלה תלמודית על המשנה הזאת בפרקי אבות. אז האהבה שתלויה בדבר זה אמנון ותמר. משמע שאם לא הגעתי לרמה של התלייה, של התלות של אמנון ותמר, אז כנראה שזה בסדר. זה אהבה שלא תלויה בדבר. אבל אתה אומר שהאהבה שאינה תלויה בדבר זה רק דוד ויונתן, אז משמע שכל משהו שהוא פחות עוצמתי הוא כבר אהבה שתלויה בדבר. סתיר. דייק מהרשת, דייק מהספר, ואתה יוצא שבאזור באמצע זה לא מסתדר. תראי את המהר"ל, יש מדרגות. יש מדרגות. לא תמיד כשאני שם לך את הקצוות אני מתכוון שמה שבאמצע זה או-או. במקרה הזה מה שבאמצע זה מעובה. כן, בדיוק. זה מורבב. ואז הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר שמה שדוד אומר ליונתן, כן, הוא אומר נפלט אהבתך מאהבת נשים. כן, אז המהר"ל מסביר שבאהבת נשים כמה שתהיה גדולה היא תמיד מעורבבת באיזה אינטרס של משיכה, איזשהו הנאה שהיא מספקת. אז זה נקרא תלוי בדבר. בדיוק, יש תמיד איזשהו שמץ של תלוי בדבר באהבת אישה. גם שהאהבה תהיה גדולה מאוד. אפשר להגיד זה גם האהבה של חברים. של חברים גברים, חברות בנות. בהחלט יכול להיות. שחבר מסב לי, לא יודע, הרגשת תמר. אין הכי נעמי. ובדוד ויונתן, זה היה נקי לגמרי. זה רק היה העניין כנראה של מלכות בית דוד, או המהות של דוד, לא מה שדוד מספק לי, לא מה שיונתן מספק לדוד. זה דבר מאוד עמוק, זאת אומרת, אני לא יודע מה לעשות עם פסוק, אתם תגידו לי, אהבתי כי ישמע השם קולי. מאוד קשה לי להגיד הפסוק הזה. אני אפילו לא מבין מה הוא אומר. מה? מה זה, מהלב? הלב, כן. אני לא, אף פעם לא מבין את הפסוק הזה. מה? אתה אף פעם מה? לא מבין את הפסוק הזה. מבין את הפסוק הזה. לא, אני לא מבין אותו. אוקיי, גם אני לא מבין אותו, הנה אתה רואה.
לא משנה, אהבתי כי נשמע שם. התחבירי? לא יודע, אני לא מבין מה אומר. תחבירי הפשטות, אולי הם מפרשים אומרים אחרת, אבל בפשטות. אני אוהב אותך כי אתה שומע בקולי. אני אוהב אותך כי אתה שומע בקולי, או שאני אוהב את זה שאתה שומע בקולי? זה יותר נשמע ככה. זה כבר תירוץ. אני חשבתי שאני אהבתי אותך, לא אומר אהבתי אותך השם כי שמעת בקולי. אני אהבתי את העובדה שאתה שומע בקולי. זה מה שאתה אומר. ככה זה נשמע לי, לא יודע. יכול להיות, זה מעניין. יש שם סידור מאחור. לא סידור, אנחנו כבר עברנו למפרשים. זה ראוי תהילים גדולות. אין פה, צריך להסתכל בזה. פיין, בסדר, נשים את זה בצד, כי יכול להיות שזה באמת פתרון טוב, פתרון טוב. אבל אני רק אומר, נפלא, כן, האהבה שלך מאהבת נשים, כי היא יכולה להיות נקייה לגמרי, ככה מהר"ל מסביר את זה, כן? וכל מה שמתארת לזה, היא תמיד תהיה מעורבבת, כן? אבל אם אנחנו רוצים לעשות חשיבה צלולה כזו, כן, מהסגנון שלו, טוב, אני כבר לא בטוח, אני רציתי לומר אני כבר לא יודע, אני רק, אני שם את זה כרגע, כי אני רוצה לחזור לנושא הזה, כאילו, של האהבה הצלולה והנקייה, כן? שאין לה, היא לא בגלל שאני מקבל משהו, זה בגלל איזשהו מהות של חיבור שקיימת פה, זה הכל, זה הכל, זה לא, יש לי משיכה, זה יכול להיות בגלל הגדלות של השני, בגלל המדרגה, כן? אבל ברגע שאני גם מקבל איזשהו הנאה מכך, טובת הנאה, במובן של איזשהו יתרון בעקבות זה, אז כבר האהבה היא פחות מדויקת, כן? נאמר כך. עד כאן. האם זה קשור לנושא שלנו? אני רציתי לומר, כן, שבאיזשהו אופן, שאני גד... אבל זה לא... כרגע רק אשים את זה. אני לא יודע אם זה עוזר לנו בפתרון הנושא הזה של אח, אבל אוקיי, אז נמשיך הלאה. אז עכשיו הוא חוזר לפסוק במשנה. אמנם פירוש ואל תבוא בית אחיך ביום בידך. למה זה עוד פעם, כאילו, לא יכול להיות שזה. אני לא יודע, לא מוכח. רק כמשמעו שלא יבוא לבית אחי ביום עדו, כי צר הוא אליו, שכאשר יש לאדם עד, יראה אותו אדם אחר, אפילו אחיו הוא צר אליו. אבל אוהבו וראהו, יראה אותו, ואין לו צער מראו, כי אוהבו, אהוב אליו, ותחזן אחת רוח אליו. זה ממש מטריד אותי, אני צריך לתרץ את המערב פה. אני חושב שהוא זכר את הפסוק כיום עדו, והוא מדבר שזה עד של הרע. של הרע? של האח? של האח, נכון. וזה לא אמור להיות רע. אוקיי, הסתבכתי פה. זכרתי למה, כן. את הנקודה אני מבין, כן, הנקודה ברורה. זאת אומרת שכשמדובר ברע, אתה לא גורם לו צער.
אני חושב שפשוט הוא... נראה לי, הוא לא גורם לך צער. הרי. גם, כי הוא אוהב אותך. כן. זה לא יגורם לך לצער, לראות, אבל לראות בפני האח, זה צער אליו. לאח. כן. לא, אליך. לא, צער לאדם עצמו. אני חושב שהפירוש שלו הוא לפי איך שהפסוק באמת כתוב. אתה חושב? ככה זה קרה. ביום עידך. זה מתאים לזה. אל תבוא על בית אחיך ביום עידך. לא מוכח, רק כמשמעו. שלא יבוא לבית אחיו ביום עידך, אני הולך לכם. כן, ביום עידו שלו. זה מה שאמרנו. כן. של מי? של האדם עצמו, של אותו אדם שיש לו אח וריח, הוא עכשיו ביום עידו. כן, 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 פיין. כי צער הוא אליו, אל מי? אליו, לבן אדם עצמו. שבא לבקר אצלו. לא לאח, לאדם עצמו יש צער מזה שאח שלו בא אליו. מזה שהאח שלו רואה אותו. כן. שאח רואה אותו, שכאשר יש לאדם עיד ויראה אותו אדם אחר. כן, כן, כן. מה שקורה כאן... הנקודה היא שהמפגש עם אדם שעובר עין, עם מישהו שרואה אותו ביום עידו, כן? זה צער. כי עם האח, כאן ההנחת היסודים, כן? כי עם האח אתה לא יודע באמת בוודאות שהוא אוהב אותך. הוא לא נתקרב אליך בעקבות זה שהוא בחר בך, כן? אבל אוהבו וראהו יראה אותו. אין לו צער מראהו, כי אוהבו ואהוב עליו, ודבר זה נחת רוח אליו, וגם זה מוכיח כי יותר גדול האוהב מן האח. כן? כלומר, שהאח יראה אותך כשאתה בצרות, יותר קשה לך מאשר אם הרע יראה אותך כשאתה בצרות. כי הרע שרואה אותך כשאתה בצרות אוהב אותך, חומל עליך. אבל האח אתה לא יודע. זה כרגע הוא לומד את זה כך. לא, פירוש שהאח שיראה אותך הוא גם בצער? אז זה כאילו מוסיף לצער שלך? לא, לא, לא. אם מדובר ביום עידך, אל תלך לאח שלך, תלך לרע שלך. אם אתה מחפש להקל עליך את הצער שאתה סובל, אז תלך אל הרע ולא אל האח. זה מה ששלמה המלך אומר. ההקלה על הצער תהיה... יותר גדולה אם אתה הולך לרע מהשם. אולי אני אשת פעם אחת זה עידו ופעם אחת זה... הוא מסביר לה. כי אצל הרע אתה יכול לדעת מראש שהוא אוהב אותך. הוא מדבר על רע כזה. עם האח אתה לא יודע, יכול להיות שהאח יש לו איזושהי הנאה שסוף סוף קיבלת מה שמגיע לך. או משהו כזה. זה מוסיף לך צער. כאשר מישהו רואה אותך, כאשר בצער. אבל זה עובד שתי כיוונים. אני לדעתי, עידו ואיתך זה כאילו, בגלל שזה שתי כיוונים. כאילו, או שאתה באיתך ואתה במצב לא טוב ואתה בא לבקר את האחשוך, או שהוא במצב לא טוב ואתה בא לבקר אותו. אולי זה בגלל זה שאתה פעם איתך ופעם עידו אולי, לא? לא, יש רק עידך. עידך.
בפסוק כתוב ידך, אבל משום הפה כל פעם שבא הפסוק הזה כתוב ידו. זה מה שאני אומר. יכול להיות שהאדם המערב פשוט זכר את הפסוק שלו. אבל זה לא משנה לעניין. זה אולי הוצאות אחרות של נתיבות עולם, אם זה גם נתפס ככה. אין לי, אין לי. אוקיי. ואמר אחר כך, טוב שכן קרוב מהרחוק. הוא רוצה לומר, אף כי בשכנים לא היה הקירוב הזה, שאין השכן בא להיות שכן, אלא הוא מבקש החיבור. אם כל זה שייך אצל שכן קירוב, סוף סוף יש להם קירוב כאשר הם שכנים, אבל אך אין חיבור שלהם מתחברים, כי יקרב אך... בין אם הוא קרוב, בין אם הוא רחוק. זאת הנקודה, כן? ולא כן השכן, כי לא נקרא שכן, רק אם הוא קרוב ומפני כך, השכן הוא יותר טוב. כי לפחות הוא קרוב. ומה שאמר ריאה אביך, אל תעזוב, יש לפרש כמשמעו, שהוא ריאה אביו בלבד. ואף כי ריאה אביו לא נתחבר אליו. בכל מקום לאביו נתחבר, וזה יותר מחיבור האחים, שלא היה שם חיבור כלל. אוקיי? זה כאילו, זה המהלך אחיד, לא נתעכם על זה יותר מדי. יש פה משהו שהוא מתגלה כאשר אדם בחר בקשר. גם יש לפרש, גם כן, רעך ורע אביך. כלומר, אותו שהוא רעך וגם היה רע אביך, כלומר, אבותיך. אבל זה עניין גדול מאוד שיאהב את רעו כמותו. כן? זה יכול להיות שרעך ורע אביך זה הרע שלך שהוא גם היה הרע של אביך. עוד יותר. אבל דבר זה בשביל שישראל הם עם אחד. זהו, עד כאן הפיינוח של הפסוק והעמדת דברים, כן? באופן מאוד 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 מבליט את כוח הבחירה שיש באהבה, כן? ומה הוא מגלה ומה הוא חושף, שמה שקירב ביניכם היא אהבה, כן? ואנחנו מדברים כאן על רעים שהם רעים מתוך אהבה, לא שחברים לאיזה משימה משותפת או משהו כזה. עכשיו הוא אומר דבר מפתיע. דבר זה הוא בשביל, כלומר בעקבות זה, שישראל הם עם אחד. מצד זה ראוי שיהיו ישראל כמו אדם אחד לגמרי. אשר אין האהבה לחברו, אפילו היה איש אחד, כנראה שאיש אחר. דבר זה כי... גם איש אחד. גם איש אחד, וכאשר אין האהבה לחברו, כאילו הוא איש אחד איתו, אבל זה כאילו לא היה ישראל עם אחד. ולכך המצווה בישראל מאהבת אלוהיך כמוך. אוקיי, עכשיו הוא מוסיף זה נורא מעניין, זאת אומרת ש... איך זה עובד בכלל? כן, שהאהבה הגדולה שיש לישראל, לישראל חברו, היא נובעת ממשהו שהוא במהות העצמי של הקשר שביניהם. הם פשוט אחד, כן? המהות שלהם היא אחד. וזה נשמע כאן שזה לא משנה אם הוא... ריחה או לא ריחה. יש לך מצווה לחפש את הדרך להפוך אותו לריחה. כי יש איזה פגם בהיות עם ישראל עם אחד עם איזשהו אופן, אני לא מוצא את הדרך לאהוב ישראל, ישראל אחר. Okay? זאת אומרת, שאם אני לא אוהב אדם שהוא לא ישראל. אין בזה משהו שמשתמע מזה שהוא נוגד איזשהו עיקרון או איזשהו עניין, כן? פשוט לא אוהב אותו, נקודה, בסדר, בסדר. אבל אם אתה לא מצליח לאהוב אחד מישראל, אז זה סימן
שמשהו כאן מקולקל, משהו כאן תקוע, משהו כאן לא פתוח בלב שלך לראות את האמת של האחדות שלכם, כן? ועל זה אתה צריך לעבוד, כן? האדמור הזקן, הוא אומר שהגופים מחולקים בישראל, אבל הנפשות הם אחד. וכל עניין התורה היא להביא את האדם להעצמת המדרגה הזאת שבה הנשמה היא העיקר והגוף מתפל. כן? אז לכן, ואהבת לרעך כמוך הוא כלל גדול בתורה, מפני שכל התורה כולה, המשימה שלה היא להביא אותך לתודעה כזאת, שהגופים הנפרדים הם בטלים לעומת האחדות הנשמתית שקיימת, כן? כי אם אתה מאוד ער בנשמה שלך, אז אתה תחווה גם את הנשמה של השני ותמצא ביניכם אחדות, כן? אז האחדות הזאת היא רק נפגמת אם יש בך איזשהו עולת לב שמונעת מזה מלהתגלות, כן? ולכן יש מצווה דווקא לישראל לאהוב את הרע, כן? כי ללא אהבת הרע ולא גילוי אהבת הרע יש כאילו פגם במהות של עם ישראל, כן? הוא הביא אותנו לכאן, כן? שנבין שהאחדות הזה של עם ישראל הוא הרבה יותר פנימי מאחדות ביולוגית, כן? זה לא בגלל שלכולנו יש אב אחד, שאנחנו אחים. אז היה שוב כמו אהבת אחים, כן? לא בגלל שכולנו צאצאים של אבא יצחק יעקב. זה לא הדבר שמחייב אותנו להיות אוהבים. זה האחים. מה שמחייב אותנו להיות אוהבים היא איזשהו מהות פנימית מאחדת שהופכת אותנו להיות הרבה יותר מאחים. זה כאילו שאנחנו כמו אדם אחד, כמו שאנחנו איש אחד. כן? אנחנו חווים את זה עכשיו, לא? בצעות שלנו, פתאום היינו מקיצוניות לא רוצים לבין, כאילו... כן. אני עושה עלייה למדר, כאילו, בשנייה אחת. בהחלט משהו פלאי קורה במצבים כאלה. באמת זה משהו כאלה. אחרי ביאנו בפרק משה קיבל כי דבר זה שאוהב הבריאות הוא אהבת השם יתברך גם כן. מי שאוהב את אחד אוהב כל מעשה ידיו אשר עשה ופעל. לפיכך כאשר אוהב את השם אי אפשר שלא יאהב את בריאו. שונא הבריאות אי אפשר שיאהב את השם אשר בראם. וכן כבוד חברו אשר נברא בצלם אלוהים נחשב כבוד המקום, כמו שביאמרו למעלה באריכות מטיבורים וחסדים אצל כבוד אורחים, שנחשב שזה כמו הגבלת פני השכינה, כמו שביארנו. כן, אני מרגיש שכאן הוא עבר ל... הוא מדבר על אהבת הבריאות, משהו להיות עוד יותר כללי. נכון. זה אהבת השם. זה גם לא אהבת ישראל. זה כל הגרועים של הקדוש ברוך הוא. האהבה אליהם היא בעצם נובעת מאהבת הבורא. אם אתה אוהב את הבורא, אז בוודאי אתה גם אוהב את מה שהוא יצר. שוב, זה לא אומר שאין לנו סיבות לסנוא לפעמים, כן? אויבים ורשעים, כן? וצריך להתבונן, כאילו מה זה אומר לגבי אהבת השם שלו? כאילו... איך אני אמור באמת להתנהל במצב שבו יש אנשים שעושים רוע, כן? באמת מצאנו שיש, כן, כי תראה
סון אחר עובץ תחת מסעו, רק מה אומרת? כאילו... חמור סון אחר. מה פתאום, חמור סון אחר, מה פתאום שאתה, יש לך שונא? איך, איך זה שיש לך שונא? יש לך מצווה להראות אותו. לא תשנאת הכי חבוד בבך. והגמרא מתרצת, כי הוא עושה מעשים, מעשים רעים. אז התוספות אומר, זה לא, זה לא מתרץ, אלא מה שאתה שונא, אתה שונא את המעשים שלו. האם לפי המהר"ל זה גם יהיה אצל אומות העולם דבר כזה? אני שונא את המעשי, אני לא שונא אותך. גם מעשי אדם. אין לי עניין לך. מה? עוד יותר. הם גם מעשי אדם, אומות העולם. אמת, נכון, זה מה שאני אומר. כן. לפי זה, אם אתה אוהב אותם, אז האהבה הזאת זה אהבה יותר גדולה. כן, מה זה אהב אותם? זה לא כולל, זה לא פאקאץ' כזה. אני לא יודע אם היא אהבה יותר גדולה, היא אהבה מסוג שונה. יש אהבה... יש שם ריחוק עצום מבחינת, כאילו, זה מה ש... כאילו מקביל הרע והאח. אם אתה מצליח לאהוב אותו. כן, אם אתה מצליח, בדיוק. זה מעניין. כן, כן, כי שם האהבה הזאת היא מתוך אהבת האל שעשה אותו. אולי זה שונה, כאילו... לא דווקא. לא, כאילו, אז אני אוהב אותו, כי השם עשה אותו. אז אני חייב למצוא שם איזו נקודה נאהבת פה. זה ידרוש ממני הרבה יותר ויותר עבודה, ככל שיש ריחוק בינינו. ואתה שואל, כאילו קצת אומר, זה מגלה גם משהו יותר פנימי, אם אני מצליח לאהוב אותו, ממה שהיה קורה, אם הייתי אוהב מישהו שקרוב אליי. אז למה אני לא מצווה לאהוב אותו? נכון. שאלה. מה השאלה? למה אני לא מצווה לאהוב את הגוי? למה שאתה מצווה לאהוב את הגוי? כי אתה מצווה לאהוב את השם. אתה יודע אהבת השם. אם יש מצווה עליי לאהוב אותך... התורה שהיא קבעת לרעך כמוך... לא, הוא שואל שאלה טובה, זאת אומרת, יש לי מצווה לאהוב את השם יתברך. כן. ויש פה סוג של עיקרון שהוא אומר, שכאשר אוהב את השם, אי אפשר שלא יאהב את ברואה. אם עושה עיני הבריאות, אי אפשר שיאהב השם, אשר בראם. אוקיי? אז... כלול בתוך אהבתי את השם, יש מצווה לאהוב את הבריאות. אז ואהבת לרעך כמוך, היא מצווה מיוחדת וייחודית לכלל ישראל, אין הכי נמי. אולי לאהבה מסוג מסוים, כן? אבל יש עוד אהבה שאנחנו מצווים באיזשהו אופן, כן? על ידי זה שהקדוש ברוך הוא ברא את הברואים האלה, הוא שנאהב אותם כי אנחנו אוהבים אותו. זה בסדר, זה צריך עיון הדבר הזה, כן? מה? שאלה גדולה. אם לא היינו בעת מלחמה עכשיו, אולי אפשר יותר קל לחשוב על זה, אבל... דווקא בגלל זה. אני חושב דווקא בגלל זה, כי יש רוע בעולם. נכון, אולי אנחנו צריכים ללמוד אולי עם הקדוש ברוך הוא שיש בעולם הרבה רוע, הרבה עבודה זרה, מקלסים את הקדוש ברוך הוא ועושים עבוד הכל, והוא עדיין, הם בבוקר קמים והולכים לכנסייה ועושים whatever, מה שעושים. וזה כאילו עבודה זרה והכל עם הקדוש ברוך הוא משאיר אותם בעולם. אז אנחנו צריכים אולי גם כן כאילו שיהיה לנו איזה מידת, איזה הבנה כדי שאני אוכל להכיל את האהבה של ה... של הגוי, כאילו, להגיד, אוקיי, בסדר, זה קריאה של השם, אבל הוא בעצם, אף על פי שלא, באופן טבעי אתה אוהב משהו שאתה מתחבר אליו, אתה יכול לתראה לאהוב רוע. רוע, אתה באופן טבעי שונא. באופן טבעי, נכון, אנחנו מדברים כאן על משהו שהוא באמת מעבר לתבעים. אנחנו מדברים על משהו שהוא באמת נובע מתוך... אני לא יודע אם זה משהו שכלי, או זה משהו שעם האהבה שלך מספיק גדולה אל הקדוש ברוך הוא, שאתה תאהב את כל מה שהוא עשה. זה לא משהו שכלי, זה לא כאילו, כיוון שאתה אוהב אותו, מה פתאום שאתה לא אוהב את מה שהוא עשה? ברור שזה יכול להיות שאני לא אוהב את משהו שהוא עשה, כן?
לא, לא, יש פה אהבה שהיא כל כך רחבה וגדולה, שהיא כוללת בתוכה את כל הנבראים שלה. ונכון, אני לא יודע מה לומר על זה, חוץ מהדבר הזה, כלומר שיש איזשהו מימד ואיזשהו רמה ואיזשהו דרגה שבה קיימת אהבה לכל נבראה. יכול להיות שמתוך אהבתי הגדולה אליו אני חייב להרום אותו, שהוא עושה כל כך הרבה רוע. זה גדר אחר, כן? זה לא אומר שאני לא אנסה לסלק אותו, למגר אותו, להכניע אותו, כי הוא עושה רע. זה גם מתוך אהבתי אל הבורא, שאני פועל שהעולם שלו יהיה עולם מתוקן. אני יותר, אוקיי. מיתתו כפרתו כזה, זאת אומרת, הוא נמצא בעולם, הוא רק עושה רע בעולם, אז בוא נרים אותו, ואולי בעצם זה... כן, לא הלכתי עד כדי שם, אבל בכל מקרה, אני כאילו פועל למען, בוא נאמר כך, אני פועל למענו יתברך. אז לא ייתכן שאני אבטר למישהו שהוא עושה רוע בעולם שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עולם של טוב, כן? אז האהבה שלי נובעת מאהבת השם, אז לא ייתכן שהאהבה שלי אליו תמנע ממני מלעשות למענו יתברך את מה שאני יודע שהוא רוצה, שהעולם יהיה עולם מתוקן, שלא יהיה בו רוצחים, של עם ישראל יהיה את ארצו, שלא יהיו בו, לא תהיה בו אכזריות. אני יודע שהוא אמר, כאל רחום וחנון, אז הדברים האלה מונעים את ההתגלות שלו. אז כיוון שכל האהבה שיש לי אל הגוי, ומתוך אהבתו יתברך, אז בוודאי זה לא יביא אותי לקבל את הדברים שהוא עושה, ולפעמים אני אצטרך לצאת נגדו למלחמה, מפני שכל היחסים שלי אליו הם בנויים על אהבתי אל הקדוש ברוך הוא. אפשר לאהוב אותו בלי לתלות את האהבה הזאת על השם. כאילו, שמעתי את האהב, ישר אמר, בגלל שאני אוהב את השם, אז אני חייב לאהוב אותו, ואני אפילו לא חשבתי ככה, אני חשבתי פשוט, אתה לא אוהב אותו, אתה תאהב אותו. אז אני חושב שזה יעסיק אותנו בפעם הבאה, מחלוקת רבי עקיבא ובן עזאי. כי בקטע, אבל בינתיים זה נראה, זה לא ש... שוב פעם, זה מה שרציתי להימנע ממנו. זה לא שיש לי איזה עניין שכלי. טוב, אני אוהב אותו, אז כנראה שאני חייב לאהוב אותו. זה לא עובד ככה. יש לי אהבה גדולה אל הקדוש ברוך הוא, וזה כולל בתוכו גם נבראה, זה מה שאני אומר. אז זה כן אהבה אליו, כן? יש כאן סוג של אהבה עצמית, אותו נברא של הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותו. כן, אבל הוא אומר, אתה אוהב אותי בגלל הטוב לב שלי או זה? גם, אבל יש בסיס שהוא לא משנה מי אתה ואיך אתה. יש בסיס כאן. כן, טוב. בעזרת השם, אז נראה את המחלוקת הזאת פעם הבאה. תודה רבה. Yeah, well.